אז איך עושים בייסליין לטרנס? קודם כל צריך לבחור סינתסייזר טוב. מה זה אומר סינתסייזר טוב? זה אומר סינתי כזה שיכול להוציא צליל של שן מסור ואפשר להפוך אותו לפאנצ'י. אוקיי? לצורך העניין סיילנט עושה את זה הכי טוב, אז אנחנו נשתמש בסיילנט. כאילו לדעתי עושה את זה הכי טוב. וברגע שפתחנו סיילנט, קונטרול ג'יי כדי לאפס אותו. אוקיי? עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות, דבר ראשון הוא לבחור 4 voices. קונטרול וקליק מעלה לי מיידית ל-4. שלב השני, אני בוחר במעטפת ווליום שלו, טיפה להנמיך את ה-decay, טיפה להגביר את ה-decay, טיפה להנמיך את ה-sustain, וגם טיפה להרים, טיפה להרים את הריליס. זה ככה הליבר, עוד מעט אנחנו נשנה את זה. ושלב הבא הוא ללכת כאן לאזור הזה, לשנות עם הגלגלת למעלה לפילטר לואו פס, להרים את הדרייב, אוקיי, פחות או יותר עד האמצע, עד 9 כזה, שעה 9. והשלב הבא, מה שאני רוצה לעשות, הוא בעצם להתאים את התו של הבאס לקיק. איך אני עושה את זה? אני מסמן את הקיק שלי. אוקיי, אני מסמן את כולו בלופ, דאבל קליק, ומתחיל לעבור תו-תו. אוקיי, אז בואו נתחיל בתו הראשון, לה. ובואו נתחיל לעלות ולרדת. בואו נתחיל מהתו C. אוקיי, סבבה. בגדול, מה שאני שמעתי שנשמע לי טוב זה A, B, G ו-F. נותן לי מין סיפור כזה, הקיק והבאס, הם מתגלגלים ביחד. אז מה שאני עושה, אני עכשיו שם סולו על הבאס, ואני סוגר לו את הקאט-אוף עד שאני מגיע לסאונד שאני רוצה שישמע בסוף הצליל. מה זאת אומרת? אני רוצה שהסוף של הבייסליין יישמע ככה. עכשיו, הטריק הוא בעצם להפוך אותו לפאנצ'י. איך עושים את זה? אני הולך פה למעטפת Mode Envelope, אני מוריד את הסוסטיין, אני קובע שמה שיושפע מהאנבלופ הזה, זה בעצם יהיה הקאט-אוף, הקאט-אוף של פארט 1, פארט A, אוקיי? אני מרים לו את עוצמת ההשפעה, זאת אומרת כמה ייפתח הקאט-אוף, ואת ה-decay. אוקיי, בואו ננסה גם עוד איזה טריק קטן. אני פותח גם פה מעטפת קאט-אוף, אותו דבר. מרים רק קצת דיקיי. אוקיי, עכשיו בואו נעשה לו קצב קצת יותר מעניין, מקצב טיפה יותר מעניין. עכשיו, בואו נעשה, נשכפל את כל זה, קח את כל הלופ, נעריך אותו. פה, בואו נוריד את התו הזה ל-F, את כל השורה הזאת, את כל השורה הזאת נוריד ל-G. סבבה. עכשיו בוא נשים רגע סולו על הבייסליין. נפתח לו אקולייזר. עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לסגור לו את התדרים הנמוכים בקאט ממש של 48 dB. מה אני עושה? בעצם אני חותך קצת מעבר לאיפה שאני באמת רוצה ומתחיל לחזור חזרה לאט. אוקיי,
אוקיי, פה. מה בעצם אני רוצה לעשות? אני רוצה לשמוע רק את החלק של הבאס, בלי החלק של הסאב. אוקיי, בואו נעשה A-B טסטינג. אוקיי, אתם שומעים? הוא קצת יותר מהודק או הדוק, טייט יותר. עכשיו אפשר טיפה להרים לו פה באזור המאה, אזור הבאס באמת, טיפה לחזק אותו יותר. אוקיי, עכשיו בעצם רציתי לחזק את החלק הזה של התדרים, ושימו לב, גם פה בעצם קיבלתי הרמה של התדרים, אז אני בעצם מנחית כאן קצת. עכשיו מה שאני רוצה לעשות הוא להפעיל סיידצ'יין. אוקיי, אז אני פותח קומפרסור על ערוץ הבייסליין, מפעיל את הסיידצ'יין, וכמובן לפני כן אני צריך בעצם ערוץ שישלח לי מידע אל הסיידצ'יין, שבעצם בעקבותיו ערוץ הבייסליין יונמח. מה אני עושה? אני בעצם משכפל את הקיק, אני קורא לו סייד קיק. אוקיי, מלא אותו למעלה, קונטרול, אלט ולחיצה על ה-S, מביאים לי את הערוץ לסולו דיפיט, זאת אומרת הוא לא יכול להיות במיוט. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט מנתק אותו מהסטריאו אאוט, זאת אומרת אני הולך לאוטפוט ומסמן לו נו בס. עכשיו נלך לבייסליין, אוקיי, לקומפרסור של הבייסליין, לוחץ פה על החץ הקטן, add sidechain input, בוחר לי את הסיידקיק, ומה שנשאר לי בעצם זה לכוון את הקומפרסור לפי האוזן. בואו נעבור ככה מהר על הקומפרסור של קיובייס. האנליסיס פה היא ההבדל בין פיק ל-RMS. פיק זה אומר שהקומפרסור ברגע של פיק אחד יתחיל לעבוד, אוקיי? לעומת חישוב של כל הפיקים של הסיגנל שמגיע, ואז יגרום לה קומפרסור לעבוד קצת יותר לאט. לא מדובר על עתק, אוקיי? מדובר על חישוב כללי של הסאונד. בסדר? אז אם אני בעצם מסמן לקומפרסור להיות, לעבוד נטו על פיק, אז הוא יעבוד מהיר יותר מאשר על RMS. אז אני מוריד אותו לפיק. הולד זה סוג של ריליס, זאת אומרת זה משאיר לי את הסאונד בעמדת ההנחתה, עד שהוא מגיע לריליס. אני לא כל כך אוהב את זה. וזהו, בגדול מה שאנחנו עושים, פליי, ומתחילים לשחק עם הריליס. אוקיי, עכשיו בוא ניתן לכם איזה כלי חינמי שאפשר להוריד מהאינטרנט, קוראים לו קאמל פט, אני תמיד עובד איתו. ומה שאני עושה איתו זה נורא נורא פשוט. פתחתי אותו לערוץ הבייסליין לפני הקומפרסור, אוקיי? הקומפרסור אמור להיות אחרון בשרשרת. קליק באזור הזה, clear preset, on על distortion, טיפה מרים לו את המק, אוקיי? טיפה את הטיוב, ומנמיך אותו. עכשיו שימו לב, נהיה לו מין סאונד כזה טיפה קשיח, אז אנחנו חוזרים קצת לכוון אותו. בעצם מה שעשיתי, הרמתי פה טיפה את ה-DK. זה פחות או יותר.
נפתח עליו עוד EQ, אבל פה, reset. אוקיי, שמתם לב בעצם מה זה עושה? פשוט מוריד לי פה את התדר המפריע הזה שהיה לי בבייסליין. ואם אני מכניס לפה את כל הסאונדים שהכנתי לפני הווידאו, זה יישמע ככה. We'll be right back.